חושבים שאתם שונים? כן, אני מרגישה שאני שונה. כן, מאוד. קצת, כן. כן? כולם שונים בסופו של דבר. כן. כן. זה רע להיות שונה? לא? זה מאוד רגיל להיות שונה. לא. מצחיק רצח להיות שונה. ירידות של אנשים קורות מצחוק. גם קל יותר למצוא אנשים שבסגנון שלך, כאילו לפי השונות שלך. זה לא רע, יש גם כאילו אנשים מכל מיני סוגים, כאילו כל אחד הוא שונה, ויש אנשים שהם יותר כמוני, אנשים שהם יותר כאילו זה, כל אחד דומה ושונה מאחד השני באופן אחר. לא, זה פשוט להיות את. זה להיות אתה, להיות את. להיות אותנטי. להראות לחברה באמת את מי שאתה. לא לנסות להוכיח לאף אחד שאתה דמות אחרת, שאתה לא באמת אתה. כי בסופו של דבר, כשאתה הולך הביתה, אתה אומר איך אנשים לא מכירים אותי בדמות שאני, ואיך אני לא באה ומראה לאנשים את מי שאני באמת.